אל תשחקו באש, אלא אם כן אתם מיטל ברונר, שלכבוד ל"ג בעומר הולכת לספר על כל האוטפיטים שלפי דעתה חייבים לשרוף ומהר. למה לשרוף? אפשר לתרום. אני קוראת לזה לוקים גחלים. זה דברים שכאילו לא בא לי בכלל להתעכב עליהם ולדבר עליהם, ובשבילך אני מסכימה. אנחנו נתחיל בכיף, חברה, את יודעת. אוקיי, אז נתחיל עם קים קרדשיאן. לא רוצה לדבר על זה, לא רוצה לדבר על זה. מבחינתי אני הולכת הביתה, לא מעוניינת לדבר על היצור הזה יותר בחיים, ובהמשך ללוק שהיה בגלה של המטרופוליטן, אז כאילו זה המשך של הסיפור הזה, ואני פשוט מתאהבת את כל הסצנה הזאת של החזייה השחורה ותחרה לבנה. חזייה לבנה ותחרה שחורה. אוקיי, כן, היא אוהבת יתר על המידה את משחקי השקיפויות, אבל יש לה גם לוקים טובים. יש לה, מדי פעם. אני בעיקרון לא אוהבת את הוודג'. סבבה, זורם לי לך. את מי את אוהבת? אנחנו ממשיכים בעוד לוק שכאילו... קודם את לא אוהבת. קודם אני מתחילה בזה שאני לא אוהבת. הלוק השני הוא הלוק של מיילי סיירוס, ואני חייבת להגיד לך שכאילו אני מרגישה על מיילי שהיא מהעולם של הילדים עברה לעולם של מבוגרים בלבד. והאמת שכאן, מאחורי הקלעים, מישהו נתן ללוק הזה טייטל היסטרי, לוק הגאפר. זה יתאל, אני לא יכולה, זה גאונות לשמה, אני לא חשבתי על זה קודם. אבל שוב, מיילי... כאילו באיזשהו מקום התבגרה באמת מגיל 12 לגיל 20. בסדר, את לא אוהבת את מה שהיא לובשת, כי בדרך כלל היא לא לובשת. נכון, נכון, והאמת שמבחינתי בתור סטייליסטית, החלום שלי לעבוד עם מיילי. כל כך הרבה פוטנציאל לא ממומש, שזה כאילו לפקוט. זה לוק של באמת גחלים. בואי נעבור לאלה שכן מממשות. כן מממשות. לא, האמת שיש לנו עוד אחת שהיא לא מממשת. אבל נעבור למממשות. אנחנו נעבור לממשות. סבבה, נעבור לממשות, ונתחיל בסיאנה מילר. איך אנחנו באמת מתלבשות למדורה, נראות סטייל, נראות מגניב, לטעמי סיאנה מילר, שהיא אגב חלוצת הבושיק, כן? למי שלא יודעת, היא בושיק כל השנה, כל החיים. היא גם נורא יפה, וכל הלוק של הבושיק עובד עליה מעולה. מדהים, הבלונד המגניב הזה, התמיד לא חצי, התאמצתי, לא זה חלק ממני. זה חלק ממני, שזה אני זה שקר. הבגדים. כן, ברור שהיא כאילו עומדת שעות לפני, כאילו מול המראה, אבל עדיין. אז מה שאני אוהבת בלוק של סיאנה פה, זה שהוא לוק בול, אבל בול למדורה. השילוב של הבוץ, שלא כאילו תתקלי בזרדים, ומצד שני, אם יש ערב כאילו נעים וסבבה, אז אפשר ללכת על המכנסיים הקצרים, ואפשר גם להוסיף גרביון. אני אוהבת את הקטע הזה של החולצת בייסיק הפתוחה הזאת, שהמכנסיים רק מבצבצים ממתחת, והווסט הנחמד, והנגיעת צבע עם השרשרת. כן, גם נוח וגם מגניב. נכון, נכון. מי עוד? עוד לוק שהוא בעיניי מעולה ופרקטי מדורה, ביונסה, המלכה ביונסה, שהולכת עם גלביה נפתחת עם שליצים וחורים והכל עף לצדדים, והפרנזים והכובע והכל, ואני אומרת בוא נסתכל על זה, באמת בוא נפרק את הלוק ברמה הפרקטית, אוקיי? צריכה לשירותים, את בטבע, את פשוט מרימה ויושבת, אין את כל העניין עם המכנסיים, התכופפתי, ישבתי, ראו לי, לא ראו לי, אין מצב שרואים, מחזיקה את זה, משוחחת עם הגלביה, עושה, סוגרת הפינה, ומה שאני אוהבת פה, שיש שרוולי 3/4 שלמקרה וקרים וכאלה, אז את יכולה. למהדרין שלא מתאים להם רק וסט, אפשר גם לזרוק איזשהו ג'קט ג'ינס שמשתלב כאן בול עם הלוק. אהבתי. אין צורך להתאפק כל ל"ג בעומר. אין צורך, לא, ממש. תודה רבה, רשמתי לעצמי, עכשיו אני אגיע מוכנה. עם גלביה נראה. לא, אני מכינה אותך ללוק מדורה. לא? סגרנו. סגרנו. שלא יהיו פה אי הבנות, היא בקשר. אני על זה איתך. אוקיי, צודק. תודה. תודה.